شكل ما شي اشكالي لا مش هذا يعني في كيف باتاش تاع موت واحد هاي كان شو قال لي في التلفزيون لا مش شي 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 לא, אלו, לטובה. מסלול, חצי. מה?
זה חצי ה... כן. Thank you.
Gracias.
בסדר, חבל על החום הזה. Rennt sie nicht. Thank you.
Woo!
איזה גובה זה? מטר 30? פלוס. מטר 30? לא. 30 פלוס. זה מתחיל מחר עם זה בבוקר או לא? לא. בדיוק, נקראתי בסוף לשבע ודיברה את זה נכון ואמרתי לה, מה אני עושה? איזה נתנה, היא נתנה. נתנה, חפה איזה זהירות כזה, זה שימן זהירות טוב, זה היה מעולה. היה? Thank you.
עד למטה לחניות, יש שם מימין בסוף, פנינו ימינה לפה. נכון שפנינו ימינה ועלינו לפה, אז ממש בכניסה שם, יש שם קפה נועם, יש שם ארסים. כמו שתי מזכורות שלי. Don't have a box in the...
מקליט, לא? Together.